אתכם. יאללה, אוקיי, בוא נפתח חבילה. יש לי אני חיכיתי לזה. אז זה נשלח אליי מחברה שקוראים לה ברקום, ואומייגאד, אני חיפשתי משהו כזה בול לבית. רציתי רדיו, אבל שיהיה כזה מיוחד. אוקיי, תנחשו איזה צבע בחרתי. זה או זה. יש לכם 3, 2, 1. בחרתי את הצבע הזה. הוא ממש יפה. האמת שגם זה די התלבטתי. אז זה בעצם רדיו, אבל לא סתם רדיו. זה עם בלוטוס. וזה בעיצוב רטרו קלאסי כזה. יואו! זה נראה הרבה יותר יפה במציאות. טוב, תקשיבו, זה מהמם. זה כזה רוז גולד כאן, וזה מעץ. איזה מגניב זה. ויש לי פה כל מיני חיבורים. אני לאחרונה ממש אוהבת להקשיב בבוקר למוזיקה מהרדיו, דרך הפלאפון שלי, ועכשיו אני סוף סוף אוכל להשתמש ברדיו אמיתי. יש לזה שלט. שלט חמדמד. יש פה 2 סוגי כבלים. קוראים לדגם נועה בטר סאונד. נועה קלה. יש בזה שעון מעורר. אני רוצה לעשות את זה עכשיו. הצלחתי להפעיל את זה. זה מחזיר אותי לתקופה של פעם, שהיה לנו רדיו בבית. מעבירים השלט את הערוצים. חיפשנו אתכם ברשת ולא מצאנו. אוקיי. אתם חייבים להיות שם. אוקיי, ביי. אני ממש יושבת ליד הרדיו, כאילו עכשיו מכריזים על מדינת ישראל. הופה, זה שיר טוב. ייי, התחברתי לבלוטוס. בוא נשים שיר של חנוכה. ילדות ישראלית. אומייגאד, הופ. גדלתי על זה כשהייתי ילדה קטנה. באנו חושך לגרש, צורה חושך על. תמיד בגן אני זוכרת שהיינו עושים ככה. כשהיו אומרים לנו לעשות צורה, זה היה כזה צורה חושך. טוב, די. מספיק אנרגיות לבוקר הזה. האמת נראה לי זה משתלב ממש יפה עם השולחן הזה, אז כרגע אני אשאיר אותו כאן. ומי שרוצה גם, אז אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה של המכשיר הזה.